גם בבית הוא הלך בחושך לא מעט זמן, עד שיום אחד הוא נתקל בפלטפורמה ששינתה את חייו. בבטו, כמו הרבה בעלי עסקים אחרים, כבר שמע, ידע והבין שהוא חייב להיות אקטיבי יותר בפיתוח ושיווק העסק שלו בעולם האינטרנט. אבל איך באמת עושים את זה? שאל את עצמו בבטו. הוא לא התעצל וצ'יק צ'אק החליט שהוא ניגש לעבודה. תחילה הוא ניסה להבין מהם הכלים שבאמת צריך עבור בניית אתר. הוא נתקל בכל מיני משפטים כמו נדרשים משאבים גדולים מאוד עבור הפיתוח, לבנות אתר זה מסובך. על הדרך אפילו הצליחו לדחוף לו כל מיני מדריכים חשודים. בבטו לא נכנע, הוא השקיע והשקיע, השקיע והשקיע, השקיע והשקיע, השקיע והשקיע, עד שלפתע נטרח. מה קרה? הבלון התפוצץ, הבלון נקרע. כאן נונסטופ נכנסת לתמונה. הוא בא לפוצץ את הבועה שהחברות הגדולות מוכרות לכם. רוצים לדעת איך? 60 שניות מתחילות עכשיו. רושמים נונסטופ עסקים בגוגל. נכנסים לדף ההרשמה ומתחילים להזין את פרטי העסק. שם העסק, בחרו את השם המדויק אותו מחפשים הלקוחות ברשת. אזור מתן השירות, כתובת מלאה. בוחרים את סמל המדינה בה מעוניינים לקדם את שיווק העסק. מקלידים סיומת דומיין, שם הדומיין שיוצג באתר, טלפון זמין, חשוב. מחפשים את השירות הנדרש על ידי הקלדה בשורת החיפוש, ובוחרים בשירות המתאים. מקלידים אימייל, סיסמה חזקה בת 6 תווים ויותר, פותרים את מבחן האנושיות, ומזל טוב! בניתם לעצמכם אתר בחינם. והכי חשוב, קיבלתם אפליקציה לשיווק העסק מתנה, בכמה שניות. נשמע טוב מדי מכדי להיות אמיתי? זהו, שלא. נון סטופ, זה פשוט. קל!